שלום לכם, המערך לניתוחי לב וחזה בבית החולים כרמל הוא מהמערכים המובילים בישראל בתחום ניתוחי הלב, והוא חלק מהמערך הקרדיו-וסקולרי המצטיין של בית החולים כרמל. מה הופך את המערך הזה לכל כך טוב ומיוחד? איתנו באולפן דוקטור ארז שרוני, מנהל המערך, שלום לך. בוקר טוב. אז מה הופך אותו לכל כך מיוחד? אני חושב שאנחנו יכולים להגדיר את זה במילה אחת שנקראת מקצוענות, שהמילה הזאת מקפלת בעצם שני דברים בגדול. פעם אחת, מקצוענות ניתוחית, חירוגית. בשביל זה אנחנו פה, לאורך כל השנים, מיום היווסדו, המערך הזה הוא מערך שמאופיין בביצוע של כל סוגי הניתוחים, בטכנולוגיה המתקדמת ביותר, עם און אנושי מצוין, וכחלק מתפיסת העולם של בית החולים של מצוינות. לתוך זה... זו אגב הסיבה שרבים מבקשים להיות מנותחים דווקא אצלכם. בהחלט. לתוך זה מצטרף הדבר שלדעתי הוא משלים את העניין הזה של מקצוענות, ואני קורא לזה שירותיות. לתוך השירותיות הזאת מתקפלת המילה נגישות, מתקפלת המילה אמפתיה, מתקפלת המילה חמלה, מתקפלת המילה זמינות 24/7, וכשמחברים את כל הדברים האלה ביחד, יחד עם מקצוענות, מקצוענות חירוגית, אנחנו מגיעים למקום שהופך להיות מאוד מאוד אטרקטיבי להרבה מאוד מטופלים. ומה עם הניתוחים או הפעולות המיוחדות שאתם מבצעים אצלכם במערך? אז קודם כל אנחנו מבצעים את כל סוגי ניתוחי הלב. מניתוחי מעקפים על כל היבטיהם, חולים מורכבים יותר, חולים מורכבים פחות, על כל סוגי ניתוחי המעקפים, כל סוגי ניתוחי המסתמים, בכל המסתמים, מתיקונים ועד החלפות, ניתוחי אבי העורקים, שלזה יש לנו מרפאה מיוחדת שנמצאת בקהילה, ומאגדת חולים, עוקבת אחריהם ומפנה אותם לניתוחים, יוצרת קשר עם רפואת הקהילה, ניתוחי אבי העורקים מורכבים ומורכבים יותר, זה ניתוחים שהם... נושאים אופי מאוד מיוחד. וכמובן, כל השילובים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם, לתוך זה אני הייתי רוצה להוסיף שיש לנו גם בתוך המערך הזה יחידה שלמה שמתעסקת בניתוחי ריאות וחזה, שהיא מתעסקת בכל ההיבטים של ניתוחים שלא ניתוחי לב. ההיבטים האלה יש להם שטאפ או שיתוף פעולה גם עם כל המערך הפולמנולוגי. אז זה בדיוק מוביל אותי לשאלה הבאה. אנחנו אמרנו כבר בפתח הדברים שהמערך שלכם הוא חלק מהמערך הקרדיו-וסקולרי של בית החולים. איך מתבצע בפועל שיתוף הפעולה עם המחלקות והגורמים האחרים? המערך הקרדיו-וסקולרי בבית חולים כרמל מורכב למעשה מארבע מחלקות. המערך הקרדיולוגי בראשותו של פרופסור שירן, שזה מערך ותיק, עתיר ניסיון, עתיר מוניטין, מצוין. מערך ניתוחי לב וחזה ברשותי, מחלקת ניתוחי כלי דם בראשותו של דוקטור עופר גלילי, והמערך הנוירולוגי בראשותה של דוקטור סיוון בלוך. הרעיון הוא טיפול בחולה ללא אגו. זאת אומרת, כל חולה שהוא גורם למצב שבו אנחנו צריכים להתייעץ ולרכז את הטיפול, אנחנו משתפים את כל אחד מהמערכים מקבילים לנו, כדי לתת את הטיפול המיטבי לחולה. שהתייעצויות אינסוף, שבסופו של דבר, הטיפול המיטבי לחולה הוא זה שנבחר. אז במסגרת פתיחת הסדרי הבחירה לחולים, שיכולים מעכשיו לבחור בחסות משרד הבריאות את המקום שבו הם ינותחו, הנה יש לך הזדמנות להגיד באופן אובייקטיבי, למה כדאי להתנתח דווקא אצלכם. אז קודם כל אני לא אובייקטיבי. אני חושב שאנחנו הכי טובים. אני חושב שבסופו של דבר המטופלים בוחרים דרך הרגליים. הם מגיעים למקומות והם יגיעו למקום שבו הם ירגישו שהם מטופלים. המקום שהם ירגישו בו שהם מטופלים, הכוונה היא מאלף ועטף. אם נחזור לשאלה הראשונה, מהרמה המקצועית הניתוחית, ועד הרמה השירותית, נגישותית, אמפתיה ועזרה. מטופל שייצא מרוצה ושמח בחלקו, זה מטופל שמעביר הלאה, ויגרום לזה שמטופלים אחרים יגיעו גם כן אליהם. דוקטור ארז שרוני, תודה רבה לך. בשמחה.